ביזיון, רוצה לצאת הביתה, לא רוצה שום רשומון, להורים שלי לא אכפת, למה שער שוב נעול, נו יאללה תעזוב את המנעול. אוי אוי אוי, פחד אלוהים ישמור, שירין פה באזור שומר על ביטחון. אוי אוי אוי, על השער הוא שומר, לא נותן להשתחרר, שירין תן לי לצאת, זה ממש דחוף, אמורים בזמן אמת, עוד דקה האוטובוס בודק ברשימת שמות, למי אכפת בשם שני, בשער שהוא מתחננות, אוי כמה שהוא רציני. תלמידות חוצפניות כל הזמן רוצות לצאת, אביטל אמרה שאסור לי לתת, הן פשוט לא מבינות שזאת העבודה, אני בסך הכל ממלא פקודה. אוי אוי אוי, איך אמורים לזכור את כל השמות, אני כבר מבוגר. אוי אוי אוי, אני כבר לא עוקב מתי הן משקרות, לא באמת נגמר היום, כולכן סתם מבריזות, למה את סתם בוכה, זה עושה לי כאב ראש, את לא מבינה, השם לא ברשימה, אני לא אתן לך לעבור, אז יאללה כנסי לתור. כלום לא מעניין אותו, מבט כמו מסיביר, לוק של מאבטח, בוקר טוב הוא לא יחזיר, בבודקה הוא סגור, לא תראו אותו בחוץ, לא חושש מאף אחת, אף פעם לא לחוץ. אז הינוקיות מורדות, לא מפסיקות לקטר, צחי אומרת, תפסיקו זה חופר, מתי תפנימו כבר, צחי לא חוזר, תכניסו טוב לראש, שירין פה כדי להישאר. מה נראה לך שאת עושה? תרדי מהגדר, אמרתי כבר מזמן, בלי אישור אני לא משחרר. נו טוב תצאי, הפעם אני מאשר, רק חשוב לזכור, לאביטל לא לספר.